לפעמים אתה רואה וגם שונא ביחד. לא, זהו, זה לא זה. לא, כבר שזה שדברים ביחד. זה נקרא רגש מעורב. גם אתה שאמרת, אתה זה, היה לך שנייה אחרי זה. אתה לא תוך כדי שאתה כאילו גם אם כן, זה היה כאילו אתה יודע, בדיליים. בדיליים. זה לא תוך כדי שאתה ממש רוצה את זה, מבחינתך זה אחד. אני אתן לך משל למה הדבר דומה. נגיד שאתה נמצא בחנות בגדים. לכל המדף מלא בחולצה צבע צהוב. בסדר? כל המדף צהוב, אותו חולצה צהוב. מידה 40 צהוב צהוב, כל המדף. ועכשיו אתה, אם אתה רוצה לקחת חולצה, אתה צריך, וזה מה שיש בחנות, אתה צריך לקחת, נגיד. עכשיו, מה אתה תיקח? אז מה שיש, נכון? עכשיו, תאר לעצמך שלקחת את החולצה, האם יש היגיון שאתה תמשיך לחפש עוד חולצה אחרת אולי? לא, כי זה אותו, כל המדף זה אותו חולצה. אוקיי. נגיד שכל החנות מלאה בחולצה אחת. אוקיי. האם יש היגיון שאחרי שלקחת חולצה, אתה תמשיך לחפש חולצה אחרת? אתה יודע, כי אם יש לך כמה סוגים, אתה אומר, אולי משהו אחר. אבל אם יש רק חולצה אחת, זה יגיד... חולצה אחת באותו מידה. רוצה רק באותו מידה, אותו צבע, אותו גודל, אותו זה. יש היגיון שתגיד, תקשיב, אני מבין שזה אותו חולצה, אבל בוא נחפש חולצה אחרת. אתה רוצה שתיים, לא, אני רק נגיד שאתה רוצה אחד. אתה רוצה משהו שונה. נגיד שיש לך שלוש, עזוב. אתה רוצה שלוש, לקחת שלוש. עכשיו, האם זה הגיוני שאחרי שלקחת שלוש, שאתה תגיד, רגע, למה אני לוקח את השלוש מהמדף הזה? אולי אני אקח את השלוש מהמדף ההוא שם. אבל זאת אותה חולצה. תבין, זה נקרא אחדות. עכשיו, השאלה היא, נכון? כי יש, כי למה בן אדם אומר, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? כי הוא אומר, זה שונה מזה. אבל אם היית בטוח ב-100% שזה אותו אחד, אם היית בטוח 100% של להיות פה, או להיות בקבר, או להיות חי, או להיות מת, או להיות בריא, חולה, עשיר, אני זה אותו דבר. 100%, סגור לך 100% זה אותו דבר. רגע, אם סגור לך 100%. אז אתה לא יכול תוך כדי זה להגיד אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. אבל זה נקרא נפרדות. אחדות זה שאתה יכול להיות גם וגם. אתה יכול להיות בחנות, שיש לך את אותו, את אותו חולצה על כל, כל החנות חולצה אחת, לקחת את החולצה, להגיד לא, אולי זה לא מתאים לי, בוא נחפש אולי החולצה ששם שונה. ליצור נפרדות בשביל נגיד משחק. ואתה מבין שזה אותו אחד. אתה אומר, הנה, זה אותו אחד, לא שונה. ואתה מוציא, ואתה אומר שזה אותו אחד. ואתה אומר, עזוב, לא, לא, תחזיר, אני רוצה לחפש אחד אחר. כן. אבל זה אותו אחד. כשאתה בו זמנית, אתה מודע. זה נקרא נפרדות מתוך אחדות. כשאתה מודע במאה אחוז שזה אחד, ואתה בכל זאת מחפש. זה צריך להגיע, ואם אתה מתאפיר לך למקום הזה? בחוויה הגדולה של האחדות, אתה גם מבחינתך זה אחד, ולא רק שזה אחד, אתה אף על פי כן זה כל כך אחד, שאתה עוד יכול להגיד שתיים. בסדר. למה? תתרכזו, אני רוצה להסביר לכם משהו מעניין. בן אדם שיכנס לחנות, שהכל נראה אותו דבר, והכל אותו דבר, והוא יגיד, זה שונה מזה, מה הוא בעצם יצר? נפרדות. נכון? הוא יגיד, החולצה הזאת שונה מהחולצה הזאת. הוא יצר נפרדות. אבל יש אחדות שהיא כל כך גדולה, שאתה יכול להגיד זה שונה מזה, ואף הפירן נשאר אחד. כאילו, אתה בחוויית אחדות כל כך גדולה, שבבחינתך גם להגיד זה שונה מזה, אתה עדיין באחד. אבל זה לא קשור לבחוץ, זה קשור שאתה. אתה, ברור שאתה. אתה, זה כאילו, זה לא ממש קשור. אז בוא, אני אשאר פה שאלה כזאת. עכשיו זה חוויה הפוכה, כאילו, סליחה שני. עכשיו זה חוויה הפוכה, גבי. כאילו, אתה בנפרדות, אבל אתה אומר, זה יש יותר, אבל גם אין הבדל. אני אתן לך דוגמה, נגיד שיש לך פרוסת לחם, פרוסות, אתה מוציא פרוסה. עכשיו, אתה אומר, למה אני אוכל את הפרוסה הזאת? אולי אני אוכל מצד השני את הפרוסה השנייה. אתה אומר, מה זה משנה? זה פרוסה. נכון? זה אחד. מה אני צריך זה? נגיד שעכשיו יש לך את השולחן הזה, אתה יכול לסדר, נגיד שולחן מרובע. נגיד, בוא ניקח, נגיד, כוס. הנה, כוס, עגולה מכל הצדדים. עכשיו, מה, יש היגיון להחזיק אותה ככה? אני יכול להחזיק אותה גם ככה. יכול להחזיק אותה גם ככה. אבל עכשיו תחזיק אותה, זאת אותו דבר. כאילו, אני חושב שאתה מחזיק אותה ככה או ככה, נכון? אבל זה ניקח חוויית אחדות. כאילו, אם עכשיו היית רואה אותי, נגיד, מתחיל לסובב, לשתות, נגיד, לא, לא, זה לא מתאים, סובב. היית אומרת, רגע, כנראה, היית שואלת, רגע, למה אתה עושה את זה? מה ההבדל? היית אומר, אנחנו לא, זה אותו דבר. היית אומרת, הוא דפוק בראש. כאילו, מה זאת אומרת? אם זה אותו דבר, מה אתה אומר, מה אתה משנה? נכון? נכון. אז זה קודם כל אחדות, פירושו שזה אחד לגמרי. לגמרי, אחד מוחלט. תחשוב שאתה עכשיו נמצא, אתה, זרקו אותך לחלל החיצון, טריליון קילומטר ימינה, שמאלה, קדימה, אחורה, הכל אותו דבר, ואתה אומר, אני רוצה לזוז שמאלה. מה זה שמאלה? שם וזה לא אותו דבר. זה נקרא אחדות מוחלט, טוטלית, אחדות. ואף על פי כן,
אתה משנה. זה נקרא אחדות מתוך נפרדות. נפרדות מתוך אחדות, סליחה. אתה בו זמנית. כן, כפולה לי איזשהו מקום. אני מקבל את האחדות או שאני יוצר בתוכי את האחדות? על ידי הבנה. כאילו, זאת אומרת, עכשיו בוא נגיד, עכשיו אני עושה פקט, אני תגיד מומקט. אוקיי. זה עדיין עכשיו, שנייה. שנייה, לא תגיד כמה אני אומר את שנייה. מתחיל כאילו לי, בוא נגדיר את זה ככה, לפתוח מקום. בוא נגיד שכבר זה לא משנה לי בגדול, להבין. שזה לא משנה אם עכשיו אני פה, או שכבר אני בבית, או שכבר אני רואה סרט, או בכל דבר אחר. כאילו, אני מתחיל כאילו לחלחל לעצמי, בסדר? שזה לא משנה. אבל אתה חושב בתוכך שזה כן משנה. בסדר, אבל אני כאילו מתקרב, אני כאילו עושה... אבל מה זה נתן? נגיד שתהיה ולא משנה, מה זה נתן? נגיד שעכשיו תהיה שריפה ותשכנע את עצמך שזה לא משנה. עכשיו אני מתקע כזה גדול. אבל נגיד שתצליח, מה זה נתן? אז תמות, מה זה נתן? לא יודע. זה עדיין לא שלמות, שלמות זה דבר... איך אני מגיע לזה? יש איזושהי תהליך, יש איזושהי דרך? אני אסביר, אוקיי, מה אתה רצית להגיד? תכף נסביר, מה אתה רוצה להגיד? ש... קודם כל צריך להבין, קודם כל להבין, הבנה. שכרגע אנחנו מתאמצים מתוך הנפרדות, לא אוהב את האחדות. ואתה מדבר על מצב שאתה מתוך האחדות כביכול מתאמץ לאהוב את הנפרדות. לא אמרתי את זה, אתה שמעת אותי אומר את זה? חשבתי שאתה הולך להגיד, אנחנו מתוך הנפרדות מתאמצים לראות את האחדות ובאמת אין הבדל ביניהם. זה מה שחשבתי שאתה רוצה להגיד. לא, אתה לא מתאמץ, אמרנו שנגמר כבר הבדל, אין אצלך הבדל. לא, אני בכל אמרתי, כאילו, כשאנחנו מדברים, אנחנו מדברים. מהיבט מסוים זה נכון, אתה צריך לפעמים, יש אחד שמתאמץ להבין שזה אחד, ויש אחד שמתאמץ להבין שזה שונה. כן. שהוא צריך להכריח את עצמו לחשוב שזה יותר טוב לאכול מאשר לא לאכול. אבל יש מצב שבו זה לא שונה לך, שזה מבחינתך להגיד שלאכול... זה יותר טוב מרעב, זה בדיוק כמו להגיד שזה אחד, או זה בדיוק כמו להגיד שזה לא אחד. זה ממש אותו דבר, כן. אנחנו מפנטזים על האחדות, אבל באה לפרדות בתפחת על פנינו, שנעשה את האחדות. אוקיי. זה חוויה, סוג של חוויה שחוויתי אתמול. זאת אומרת, קצת מהאחיין שלי, הייתי במצב רוח טוב, היה לי איזושהי אחדות, סוג של, זה לא אחת, סוג של, כאילו. אני חושב שעשיתי משהו טוב, כן? עשיתי משהו טוב, ואז אני חושב שנפרדתי ממנו, אני זוכר אותו ככה חייך אליי כזה, כאילו נפרד ממני בקטע של כאילו, בדיעבד להגיד זה כאילו אמר לי... תקדם, תקדם בסיפור. כאילו, יש איזו נפרדות בהמשך הדרך שצריך לחבר אותה ולא צריך לחבר אותה. כי לא הייתה לי איזה נפילה, כי לא הייתי עוד פשוט מרצים. אבל זה עצמו, זה חשיבה שאתה מפריד. תסתכלו משהו פשוט. לכאורה, בהיגיון האנושי, אין שום אפשרות שזה גם יהיה אחד וגם יהיה שתיים. אין אפשרות. אין אפשרות. איך אני גם יכול לראות שזה אחד? נגיד, תחשוב, שאתה רואה, נגיד שאנחנו מוציאים מפה את כל התמונות. ופה סותמים הכל וצובעים הכל בצבע לבן. בסדר? עכשיו, מה אתה חווה? אתה חווה חוויה של אחד. נכון. שלא משנה לאיפה, תסתכל, תראה צבע לבן. עכשיו, אם אנחנו שמים תמונות, אתה לא רואה חוויה של אחד. אבל אני אומר לך שאחדות אמיתית זה שאתה רואה צבע לבן, ובו זמנית אתה רואה תמונות. כאילו, אתה רואה תמונות, ואתה אומר, זה תמונה וזה חלון, דיינו שתיים, ובו זמנית אתה חווה את זה כאילו שאמרת, זה לבן וזה לבן. זה מה שאני מדבר. אני יכול להבין את זה בצורה אינטלקטואלית. אני יכול להבין את זה בצורה אינטלקטואלית, כאילו. כן, כן, רגע, שנייה, עכשיו, איך אתה יכול להבין את זה? באמצעות ההפך, כאילו, אתה אומר, בוא נבין, זה לא הגיוני, עכשיו בוא נחבר את ההפך שלו. תחשוב, אתה אומר, זה חלון, וזה תמונה. ובוא זמנית אין הבדל בין החלון לתמונה. אי שפיטה. רגע, לא, שמבחינתך זה אחד בכלל, שזה לא חלון בתמונה. אי שפיטה, אבל אי שפיטה על הרמה שבה אתה גם לא מבדיל ביניהם. זאת אומרת, אם אתה לא מבדיל ביניהם, אז איך אמרת שזה שונה מזה? עכשיו, מי יכול לעשות כזה דבר? או אחד שהוא מאוד חכם, הוא חכם כל כך גדול, שהוא מצליח לחשוב על השני דברים הפוכים, שהוא גם חושב שזה אחד, והוא גם חושב שזה שתיים, או אחד שהוא טיפש גדול. הוא טיפש כל כך גדול, הוא כל כך טיפש, יש אחד טיפש שלא מבדיל בין זה לזה. יש אחד טיפש, יש כמה סוגי טיפשים, יש טיפש
שהוא לא מבדיל בין, נגיד עיוור, הוא לא מבדיל בין הקיר לתמונה. הוא אומר, זה אותו דבר, לא מבדיל, הוא טיפש, הוא לא רואה. עכשיו יש אחד שהוא מדומיין, שהוא רואה קיר, אומר, הנה תמונה. נגיד, הוא מסתכל, נגיד, איפה שאין, הוא אומר שיש.